טוב, היום יש לי הופעה של תקווה 6, אז בואו להתארגן איתי. דבר ראשון אני אתלבש, אז אני אתלבש ואחזור אליכם 3-4. אוקיי, ככה יצא, אתם אומרים. עכשיו אני אסדר את השיער, אז אני אסדר את השיער ואחזור אליכם 3-4. ככה יצא תסרוקת, מה אתם אומרים? עכשיו נתאפר, אז אני אתאפר ואחזור אליכם 3-4. ככה יצא איפור, מה אתם אומרים? עכשיו אני אשים נעליים, אז אני אשים ואחזור אליכם 3-4. הנה, ככה יצא, וזהו, אני מוכנה, אז אני אתקן אתכם שאני אגיע להופעה. ביי יוש. אני יכולה לשבת עם מילה? בכיכר. הגעתי להופעה.